הגיע אלינו, יותר נכון אנחנו הגענו לפרויקט דרך אתרים, אתרים תחרויות. זה היה, איזה אתר זה? זה היה בית הארכיטקט? זה היה הארכיטקט של רון דוטקו. יש שם רשימת תחרויות, מתעדכנת כל הזמן, ואנחנו הולכים ובוחרים לנו מה שנראה לנו מתאים. אנחנו די... זה הממלכה שלנו, פחות או יותר. יש לנו נטייה לבחור פרויקטים שהם יותר מאתגרים מבחינה סוסטיינביליטי, אקולוגית. אנחנו מנסים למצוא איזה טריק תמיד, שיהיה איזה טריק. אנחנו עוסקים הרבה במים, הרבה פרויקטים עם תנועה, עם ירוק, עם שמש, עם אור, כל הדברים שהם איכשהו לא רק צורה. אנחנו מנסים למצוא את המקום הזה באמצע, בין שלנו.